נחמן! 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 שמעתי שיש כל כך הרבה מכינות נצח, אני כבר לא יודע לאן להגיע, תעשה לי סדר. מה, מכינות נצח? מה בוא נעשה לך סדר. יש לנו את מכינת ניצוץ באמונה, מכינה שנתית בבת הדר, תהליך ארוך, משמעותי, צבא, עניינים, בלגנים. יש לנו את מכינת ידיו אמונה, מסתערבים של רבנו הקדוש, רבי נחמן בן פגה בן שמחה. ויש לנו את מכינת משכיות, אי שם, בבקעה, מכינה שנתית, בנחת, בשלווה, תהליך אישי, מעמיק. יש לנו את מכינת תפארת הארזים, מכינה חצי שנתית, רבק רציני, אלונקות, בלגנים, כמובן גם רוחני. וכמה שיותר מכינים אותך לצבא. יש לנו את מכינת בצוותא, ישיבה, הסדר, חרדית, קרבית, חצי יום, לומדים תורה, חצי יום, הכנה לצבא, אלונקות, בלגנים, שבועות שטח. ובית דוד, הראשונה, ישיבת הסדר, חרדית, חסידית, חבדניקים. בעזרת השם, נעשה ונצליח. עשיתי לך סדר?